שלום לכם. מה עושים אם מסתבכים עם עודפים של אוכל? זורקים. יפי, מצחיק. לא, מנסים להפעיל היגיון. שבוע שעבר, סוף השבוע, הכנתי ריזוטו, פטריות, יצא מעולה. נשארתי עם עודף. אז החלטתי לעשות פאלה. יצא מצוין. נשארתי עם חומר עודף. טוב, מה עושים עם זה? מקפיאים. נהדר. בקצר, הלכתי קניתי צעצוע שקוראו קורצן או סקופ של גלידה. את כל החומר אני מכניס לתוך מג'ימיקס, טוחן אותו ונוסיף לו שיבולת שועל, גם שייבש כמובן, ונתגן בשמן עמוק. יצא טעים לעבודה. טוב, כמו שאמרתי, יש לי פה די הרבה חומר. על טעם אין מה להתווכח, טעם נהדר. כלומר, מבחינת טיבול, אולי בגלל שאני אוסיף שיבולת שועל קצת ישתנה, כמובן זה ייבדק. יש לי כאן חזה עוף ועוד פרוסה. יש לי כאן ארמונים. כל זה אני מכניס לתוך המג'י מיקס וכמובן בוחן, לש, מה שתרצו. ביי. טוב, זה המסה שקיבלתי. לא נגזים. טעימה קטנה, לראות אם חסר, אם נפגע בטעם. מלח. לא הרבה, כי יש פה זיתים שחורים שהם מספיק מלוחים. קצת מהתבלינים הסודיים שלי לשיפור הטעם. ובסוף, זה אני כבר אעביר לקערה, אני אוסיף עשבי טיבול. וכאן נוסיף פטרוזיליה. כן, כמות נכבדה. מה יש? ושמיר. בגבעולים של שמיר, וזה מצוין, נותן קרנצ'יות. יפה. נערבב את זה, נעשה דוגמית, ואם הדוגמית צלחה, נעשה מזה קציצות. לשם ספיגה אני אוסיף עוד משהו בסביבות שתי כפות, שלוש כפות של קורנפלור, לקבל קצת יותר קריספיות.
ניתן לזה לעמוד על מעט שכל הטעמים יספגו ואז נעשה דוגמית ונתגן את השאר. אני מחמם שמן כמובן לדיגול, שמתי גזר ולא בצל ולא שום דבר אחר, משתי סיבות. גזר כמעט לא נשרף, כלומר הוא לא מתפרק כמו בצל שמשחים עד שהוא נשרף ומלכלך את השמן. דבר שני, לפי הבעויות אני יכול לדעת בערך מה הטמפרטורה. כרגע זה צריך להיות בסביבות ה-120-130 מעלות. אפשר לראות שיש פה סנסור, רגש. כרגע, אם נסתכל, איפה אתה? יופי. כרגע הטמפרטורה 111 מעלות, 112 מעלות. הוא לא סיים להתחמם. כמובן שזה לא מדויק, מכיוון שאני מניח את הרגש על התחתית והוא מקבל לכאורה חום ישיר מהמחבת. הוא לא צף. הגעתי כבר ל-120 מעלות. הבויות שיהיו בגודל הן כמובן הולכות וגדלות עד שהן תגענה, פה עדיין אפשר לראות בויות קטנות. צד הזה של הגזר, אל תזוז, אני מדריך, הלו. אפשר פה לראות את הבויות הקטנות, כרגע זה 120 מעלות. אני זזתי את הרגש מהמרכז, כרגע הוא 120 מעלות. נו די, די, תעמוד, תסתכל. זהו. 120 מעלות. כאשר הבויות תהיינה בגודל הזה מסביב לגזר, בויות גדולות מאוד, אנחנו נגיע ל-180-190 סליחה מעלות, וזו הטמפרטורה הטובה לתיגון. כמה לשחק? של הדוגמית, אני אשתמש בטמפרטורה הקיימת. סקופ, הורדה. אפשר לראות שהוא לא ישר מתחיל לתגן, זאת אומרת שהוא באמת עדיין השמן נקרא שמן קר, אבל בשביל הדוגמית זה לא מטריד אותי במיוחד. ניפגש שנהפוך קצת. טוב, מסתבר שזה לא מצליח גדולה, גם מתפרק וגם מפזר שירורים, מתפרק ושפר. טוב, לאחר ניסוי וטעייה נאלצתי לטחון עוד שיבולת שועל לקמח ממש, לא להוסיף אותו כגרגירים. התוצאות של הגרגירים הן לא יפות, הוא לא יציב, מלא שמן. זה כשהוספתי את תפוח אדמה מגורר. כרגע מה שיש לי כאן זה בתקווה, לפי מגע, כבר מתקבל את הצורה הרבה הרבה יותר טובה. יחידה שלמה, בלי ספיחים מסביב. על פניו נראה בסדר. זהו. לנו לביבות נחמדות. היות ולדעבוני או לא לדעבוני, איך נקרא לזה, יש פה ספיחה של שמן, כי גם מקודם היה לו, שהכנתי את הריזוטו ואחרי זה את הפאלה וכדומה בזה. אני מחמם תנור ל-60 מעלות, 50-60 מעלות, עם ההדלקה הראשונית של איך הנורה נדלקת במעל 60 מעלות. כל הלביבות האלה, קציצות, לביבות, מה שנקרא לזה, אני מכניס אותם לתוך התנור בערך לשעה, וכך זה יתייבש ויגיר את השמן החוצה וזה יהיה אכיל הרבה יותר, מבחינת מאכל יהיה הרבה הרבה יותר נעים מאשר לנגוס בלביבות משומנות. טוב,
והמנה האחרונה ללכת לרשת ולתנור ליבוש וחגרת שומן שמן יותר נכון לאחר התנור זה נראה כאילו זה דביק אבל כמו שאמרתי כל החומרים פה מוכנים כך שאין פה בעיה של לא מוכן לאכילה או כן מוכן לאכילה מה שכן אני רוצה שתראו זה כמות השמן אתם תצליחו לראות בקצר כל התחתית פה מלאה בשמן וזו המטרה בחימום בתנור על 50-60 מעלות לייבוש וזליגה של השמן מתוך המוצר שטיגנתי צ'או